מה קורה אנשים כאן דוקטור צ'אן, והיום? היום אני משחרר לכם פרק מתנה מתוך אומנות הסינתזה. אז קודם כל ולפני הכל אני רוצה להודות לכל מי שרכש את אומנות הסינתזה, זה לא מובן מאליו, תודה, תודה, תודה. ומי שעדיין לא רכש את אומנות הסינתזה, אני אשמח שתעשו את זה, כמובן כמו תמיד, הלינקים בדיסקריפשן, זה מאוד משמעותי עבורי ומשמעותי עבור הערוץ הזה, והמחיר הנחה על מחיר ההשקה עומד להסתיים ממש ממש בקרוב, אז תזדרזו. וכן, אז החלטתי לשחרר לכם פרק מתנה או פרק חינמי מתוך הקורס אומנות הסינתזה. הפרק הזה מדבר על צורות גלי הקול, והפרק הזה הוא בעצם חלק מיסודות הסינתזה באומנות הסינתזה. אז כן, זה פרק מאוד מאוד חשוב שתכירו את גלי הקול, מי הם, מה הם, איך הם נראים ואיך הם מגיבים ואיך הם מתנהגים. אז תהנו ואני אפגוש אתכם עוד רגע בסוף הפרק. אוקיי, אז בשיעור הזה אנחנו נדבר על גלי הקול ועל הצורות הבסיסיות של גלי הקול. עכשיו, אנחנו יודעים שגל קול הוא בעצם תוצאה של ויברציה. ככל שהויברציה איטית יותר, אנחנו נהיה בעצם בפיץ' נמוך יותר, בתדרים נמוכים יותר. ככל שהויברציה מהירה יותר, אנחנו נהיה בפיץ' גבוה יותר או בתדרים גבוהים יותר. אז התדרים שלנו בעצם מתחילים מ-20 הרץ או למטה עד 20 קילו הרץ או למעלה. אבל האוזן האנושית הטיפוסית שומעת מ-20 הרץ עד 20 קילו הרץ. מה שמעבר ל-20 קילו הרץ אנחנו לא שומעים, וזה כבר תחום תדרים שרק כלבים שומעים. יש אנשים שיכולים לשמוע טיפה יותר מ-20 קילו הרץ וטיפה פחות מ-20 הרץ, 19 הרץ, 18 הרץ, אבל יותר מזה, זה בעצם כבר ויברציה מאוד איטית, אנחנו יכולים להרגיש אותה, אבל לשמוע אותה מאוד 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 קשה, עד בלתי אפשרי. אז בואו נתחיל בעצם לדבר על גלי הקול ועל גלי הקול הבסיסיים שלנו. אז אני אשים אוזניות כדי שאני אוכל גם לשמוע. אז כמו שאתם רואים, יש לנו בעצם 2 מיטרים ועוד צורה של גל קול, תכף אנחנו נדבר עליה, אבל יש לנו את המיטר הזה, שהוא בעצם נקרא ספקטרום אנלייזר, הוא נותן לנו לראות את כל ספקטרום התדרים, והאנלייזר השני נקרא אוסילוסקופ, שבעצם בא מהמילה אוסילייטור, שאנחנו יכולים לראות מה האוסילייטור שלנו מפיק, את גלי הקול בעצם. אז אם אני אתן לכם כרגע לשמוע, אז אתם תראו שבאנלייזר שלנו, באוסילוסקופ, אנחנו רואים בעצם צורת גל, אוקיי? אז בעצם באמצע אתם רואים את קו האפס שלנו, ברגע שאני נותן צליל, נוצר גל קול. אז הנקודה התחתונה על האפס וכל מה שמעליה נקרא אמפליטיוד, או בעצם הווליום שלנו, הלאודנס שלנו. אז הנקודה מהאפס עד הפיק זה כל הלאודנס שלנו. וכמו שאתם רואים, הגל קול שלי עושה חצי עיגול ואז יורד, ופה בעצם נקרא סינגל סייקל, אוקיי? זה הסינגל סייקל שלו, הוא מתחיל מנקודת האפס, עולה למעלה וסוגר את עצמו גם למטה, עד שהוא חוזר לנקודת האפס שוב פעם. אז פה אתם רואים כמה סינגל סייקלים במרווחי זמן שונים, וגם ככל שהצליל גבוה יותר, אם תשימו לב, הכמות של הסינגל סייקלים מתקטנת ונהיית הרבה יותר צמודה אחת לשנייה. אז אם אני אתן לכם נמוך יותר ויעלה, אתם תראו שהגלי קול ממשיכים, אוקיי, הם ממשיכים ומתגברים ומתגברים, ובעצם הופכים להיות יותר מצומצמים, ובעצם זה מה שדיברתי איתכם על המיתרי הקול, שהם מתכווצים כדי לייצר צליל דק יותר. אז פה בעצם הגל קול מתכווץ בגלל שאני עולה בתדר שלו או בפיץ שלו. אוקיי, אז זה הגלי קול שלנו, ככה אנחנו רואים אותם באוסילוסקופ. ואם תסתכלו על הספקטרום אנלייזר, אתם תראו שיש לי בעצם פה גל קול שהוא נמצא בפיץ' מסוים, וככל שאני עולה הוא כביכול עולה בתדרים. אז הפיץ' בעצם הוא מונח מקביל לתדרים שלנו, לארצים שלנו. אז כרגע אם תשימו לב על הגל קול בצבע ירוק, אתם רואים שיש לו צורה כזאת מעוגלת, וזה בעצם הגל קול הבסיסי ביותר שיש לנו, שנקרא sine wave, אוקיי? סינוס, או גל קול סינוס. אבל לאורך כל הקורס אני אשתמש בטרמינולוגיה המקצועית, כדי שזה יחלחל אליכם, ואתם תבינו את זה בצורה הכי טובה שיש, כדי שתוכלו ליישם אחר כך את הקורס הזה על כל דבר שרק תבחרו, וגם תוכלו לקבל הבנה עמוקה יותר של כל הנושא. אז הסיין וייב הוא בעצם הגל קול הבסיסי שלנו. למה הוא בעצם הגל קול הבסיסי שלנו? כי הוא בעצם המהות והפשטות של כל גלי הקול. לסיין וייב
אם אתם תשימו לב, יש רק תדר אחד פעיל שנקרא הפונדמנטל. אוקיי, שזה בעצם התדר יסוד שלו, מה שנותן לו את הצליל שלו. זה לא משנה על איזה תו אני אלחץ, הוא תמיד, תמיד, תמיד יהיה רק הפונדמנטל. עכשיו, מה שבא מעבר לצליל היסוד נקרא הרמוניה. אז כרגע בסיין וייב אתם רואים שאין לי הרמוניות, יש לי רק צליל יסוד, יש לי רק את הפונדמנטל, אבל אם אני אשנה את צורת הגל שלי, ואני אקח צורת גל מאוד בסיסית שבאה אחרי הסיין וייב, אז כמו שאתם רואים כרגע יש את כל הדברים האלה, כל הקווים האלה, אחרי הפונדמנטל, יש לי את הפונדמנטל, ויש לי אחריו הרמוניות שיורדות בצורה כזאת. ולגל קול הזה קוראים טרי-אנגל וייב, זאת אומרת גל קול משולש. אז אם תשימו לב גם באוסילוסקופ, אתם רואים שיש לי צורה של משולשים, והוא מאוד מאוד דומה לסיין וייב, הוא לא יותר מדי הרמוני, כמו שאתם תראו, אין הרבה הרמוניות, אמנם זה המון הרמוניות ביחס לסיין וייב, שהוא גל הקול הבסיסי, אבל תכף אתם תראו גלי קול יותר מורכבים, שעם הרבה יותר הרמוניות, וזה מה שבעצם נותן להם את הטמבר שלהם. הטמבר זה הגוון שלהם. לכל צליל בטבע יש גוון. כמו שגיטרה, בצורה הכי בסיסית שלה, המיתרים, כשאנחנו פורטים עליהם, הם בעצם באמצעות ויברציה מניעים את האוויר, וגודל התעודה שלה, והצורה שאיך שהיא בנויה, זה בעצם נותן את היכולת לגיטרה להפיק את הצליל הייחודי לגיטרה, שמה שאנחנו מזהים כ-אה, זה צליל של גיטרה. אוקיי? אז אותו דבר כאן, גלי הקול, יש לנו אפשרות לקחת את הבסיס ואיתם להתפתח. אז יש לנו את הסיין וייב, שכמו שאמרנו שוב פעם, רק צליל יסוד. אחריו יש לנו את הטריאנגל, שזה המשולש. אחריו יש לנו כבר את הסקוויר וייב. סקוויר וייב מלשון סקוויר מרובע. כמו שאתם רואים, לא יש המון הרמוניות, אני אלמיך טיפה. אוקיי, אז זה הסקוויר, תראו שאני יעבור בין הסקוויר לטריאנגל. זה ההרמוניות של הטריאנגל, זה ההרמוניות של הסקוויר. כמו שאתם שומעים, הסקוויר הוא הרבה יותר דיגיטלי, נשמע הרבה יותר דיגיטלי, הרבה יותר חד, ויש לו אופי מטלי כזה. אוקיי, לפי ההגדרות האלה אנחנו בוחרים בעצם את הגלי קול שלנו כדי לייצר את הצלילים שלנו. אנחנו שואלים את עצמנו איך אנחנו רוצים שהצליל שלנו יישמע, אם הוא יהיה יותר מטלי, אם הוא יהיה חד, אם יהיה לו יותר גבוהים, אם יהיה לו המון עומק. לפי זה אנחנו בעצם בוחרים את גלי הקול שלנו. לאורך כל הקורס אתם תבינו את זה יותר לעומק, ואתם תבינו מה אני עושה ואיך אנחנו בוחרים בעצם את הגלי קול שלנו כדי לייצר סאונד ספציפי, רק בגלל האופי של הגל קול. אז אם אנחנו נמשיך, אז אתם יכולים לראות גם באוסילוסקופ את המרובעים האלה, ואחריו יש לנו את כל עניין הפולסים. פולס זה בעצם שהגל קול זז הצידה, אוקיי? ואז בעצם הסינגל סייקל שלנו נראה אחרת בגלל שהצורת גל שלנו השתנתה. אז יש לי את הפולס הזה, אוקיי? כמו שאתם רואים הוא מאוד דומה לסקוויר, רק שפה זה בעצם מלבן ועוד ריבוע קטן, והוא נשמע משמעותית אחרת מהסקוויר. זה הסקוויר וייב, זה הפולס, ויש את הפולס השני, שגם הוא נשמע אחרת. בעצם מה שקורה, כמו שאתם רואים גם באוסילוסקופ, מיקום הגל, מיקום תחילת הסינגל סייקל, בעצם משנה את גוון הסאונד שלנו, וככל שאנחנו נהיה יותר צמודים, זאת אומרת עם וריאציה קצרה יותר, ככה אנחנו בעצם נהיה חדים יותר. אוקיי, ויש את הגל קול הכי הרמוני מבין כל גלי הקול הבסיסיים, שנקרא סאווייב. סאווייב בא מלשון שן מסור. אוקיי, סאטוט או טוט. אני לא אמריקאי, אז אני לא יכול לבטא את זה כמו שצריך, אבל בכל מקרה, שן מסור. כמו שתראו עכשיו באוסילוסקופ, הוא נראה בדיוק כמו שן מסור. בואו נגדיל רגע את הגודל שלו. אז אתם רואים, זה נראה כמו שן משוננת, שן מסור, שן של סכין חיתוך. בכל מקרה, אז זה נקרא סאווייב. אז אם תשימו לב גם בספקטרום,
הוא עם הכי הרבה הרמוניות, והוא ממש ממש ברייט, ואתם רואים, יש לו המון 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 תדרים גבוהים. והוא בעצם גל קול מאוד מאוד אוניברסלי, עושים עם הגל קול הזה כל מיני בסים, עושים איתו לידים, עושים איתו כל דבר שאנחנו רוצים שיהיה מאוד מאוד דומיננטי בגבוהים, ויהיה מאוד חד ופאנצ'י, אולי פאנצ'י זה לא המילה, אבל כאילו יהיה ממש ממש מורגש וממש ממש חד. אז זה בעצם הסאווייב שלנו, אנחנו נתעסק איתו המון. אז אלה בעצם הצלילים הבסיסיים שיש לנו. עכשיו, כמו שאתם רואים כרגע, אנחנו בעצם מייצרים רק גל קול אחד, אבל אם אני אפתח עוד גל קול, אתם לא תראו את זה, אבל אתם תוכלו לראות את זה באוסילוסקופ. כמו שאתם רואים, כרגע הגל קול כאילו השתנה ל... סקוור וייב, אבל בעצם מה שאני עושה כאן, משלב שתי גלי קול שהם בעצם סאווייב, אחד בכיוון ימין ואחד בכיוון שמאל, וזה בעצם נותן לי סקוור וייב. אם לדוגמה אני אשנה את הגל קול השני שלי לסיין וייב, אז אתם רואים, אנחנו בעצם מקבלים שילוב של סאווייב ושל סיין וייב. אוקיי, זה בעצם שתי גלי קול אחת על השנייה, יוצרים גל קול חדש, ואם אני אראה לכם גל קול שהוא הרבה יותר מורכב, שבעצם מגיע מ-Wave Table, אתם רואים, יש לו את הצורה הזאת של הראש של באטמן, אבל אם אני אזוז על הגל קול, אתם רואים איך מתווספות לו אנרגיות וההרמוניות בעצם. אוקיי, זה בעצם גל קול הרבה הרבה יותר מורכב, שיש בו הרבה יותר הרמוניות, וכמובן זה wave table שאני זז על כל הטבלה ומשנה את הסינגל סייקלים לאורך זמן, ככה אני בעצם יכול לקבל גוון אחר לגמרי. אז אם נחזור לגל קול הבסיסי שלנו, הסיין וייב, הסיין וייב בעיקרון תמיד משתמשים בו לבאסים בעיקר, או לכל מיני דברים שהם פרקסיביים, קיקים וכל מיני דברים שצריכים את הצליל יסוד, וכמובן שגם עם הטריאנגל אנחנו משתמשים לאותה משימה, ועם הסקוור והסא אנחנו משתמשים הרבה יותר ללידים ולכל מיני דברים שעם הרבה יותר הרמוניות, אבל זה לא אומר שאנחנו לא יכולים לייצר מהם גם בסים. אנחנו יכולים בעצם לייצר מכל גל קול, כמעט כל צליל שאנחנו רוצים, פשוט אנחנו צריכים להבין איזה אופי אנחנו רוצים לצליל שלנו, ולפי זה לבחור את הצליל הנכון. אבל בהמשך אנחנו נתרכז בזה עוד, ואתם תראו את כל השימושים בגלי קול כאלה ואחרים. וכמובן שלא נשכח שלגלי קול בעצם המונח המקצועי שלהם זה waveform, אבל בהמשך אתם תראו אותי עושה המון המון שימושים בכל מיני גלי קול, וככה תוכלו לקבל הבנה הרבה יותר מעמיקה. אבל הכי חשוב זה לא להיסגר בקופסה, אלא לעשות את הניסיונות שלכם כדי להגיע לצליל שאתם רוצים. אז זה היה פרק חינמי לצופים בערוץ מתוך אמנות הסינתזה. כמו שראיתם, יש מגוון של גלי קול, אבל גלי הקול הבסיסיים הם בעצם הבסיס להכל, ובכלל מי שיודע סינתזה, אחרי זה כל עולם המיקסינג והמאסטרינג מתחבר לו הרבה הרבה יותר טוב. אתם פתאום כשתפתחו קומפרסור לדוגמה, אתם פתאום תתחילו לראות את הגל קול באמת מה קורה לו, איך הוא מושפע ואיך זה מתורגם לסאונד. אז ממש ממש חשוב לטעמי ללמוד סינתזה, ובגלל זה גם יצרתי את הקורס הזה, כי אני חושב שזה נותן ערך מוסף. מלבד זה שאתם לומדים סינתזה, הוא נותן לכם גם את הערך להבין את כל המכשור שלנו בעולם המיקסינג והמאסטרינג בצורה הרבה יותר טובה והרבה יותר ויזואלית, וממש ממש להבין את גלי הקול. אז כמו שאמרתי, כל הלינקים בדיסקריפשן, אני אשמח לראות אתכם באמנות הסינתזה, וכמו תמיד, אנחנו ניפגש בפרק הבא. Peace!